מאוד מאוד את דרך העבודה שלך, של שיתוף, של הבנה, של וכולי וכולי וכולי. את יכולה להביא דוגמה. זה נתנה לי בפרישה, הם נתנו לי בפרישה. כן, כן, נו. אז מה, קודם אני אראה את זה. אני פשוט, את יכולה, פשוט לא כחיזוק, לא שהיה חיזוק, אבל הכרת הטוב על כל מה שעשית. את יכולה להגיד, דיברתי על סגנון העבודה שלי, על דרך העבודה שלי, וזה גם בא לידי ביטוי באחד מן המסמכים או המתנות שנתנו לי בזמן ואחר כך גם את תעודת ההורחה וההכרה. בסוף הדרך המקצועית, בתום העבודה החינוכית, כשפרשתי מהפיקוח, אז בבתי הספר השונים נפרדו ממני בדרכים כאלה ואחרות. תמיד חשתי שהמחנכים, המנהלים, מרגישים, חשים יותר את הצד השיתופי שבעבודה, ואת היחד שניסינו, הצבנו מטרות יחד וניסינו להשיג אותם בדרך משותפת. ברור שהעבודה גם הייתה קשורה בפיקוח, בבקרה, בבדיקת הישגים וכל כיוצא בזה. אבל המחנכים והמנהלים ידעו וחשו שבעצם לכולנו יש מטרה אחת, והיא העלאת רמת הלימודים בבית הספר ותגבור ההישגים של התלמידים. אז באחד מבתי הספר, בבית ספר עציון באור עקיבא, היו שני בתי ספר יסודיים, האחד הוא רבי עקיבא, ותיק יותר, והשני בית ספר עציון. ערכו לי שם מסיבת פרידה ונתנו לי את המוצג הזה. מה כתוב שם? כתוב כאן למפקחת גלילה קלר, ברגשי כבוד והערכה, על תרומתך ומסירותך הרבה בעבודה החינוכית בבית ספרנו. בריאות ועבודה פוריה בהמשך. כהן תמר, מנהלת וצוות המורים, בית הספר הממלכתי דתי עציון, אור עקיבא. מר חשוון, תש"ס. אני אשמח לשמוע על הטקס שקיבלת את התעודה המרשימה הזו. ופה יש תעודה שקיבלתי כמה שנים אחרי שסיימתי את העבודה. התעודה היא במסגרת מנהל החינוך הדתי והסתדרות המורים הדתיים, והכותרת שלה היא יקירת החינוך הדתי. התעודה היא תעודת הוקרה והערכה. מה כתוב שם? ליקירת החינוך הדתי, גברת גלילה קלר,
על עמלך המסור בחינוך ובהוראה בשדה החמד, בתרומתך בהעמדת דור ישרים מבורך לתורה ולתעודה. תלמידי טיפוחייך, נפשות שהצבת, נתיבות שסללת לחיי תורה ומצוות, הם הערובה לחוסנו של העם ותפארתו, אות ומופת למפעל חייך. יעמדו לך זכויותייך ויקוים בך, עוד ינובון בשיבה, דשנים ורעננים יהיו. יכול קצת לספר על הטקס? מה היה שם? מי היה שם? היה טקס מאוד מרשים. הטקס היה באחד המלונות היפים בירושלים. מאורגן ומתוקתק, להפליא. כל אלה שקיבלו באותה שנה את תעודת יקיר החינוך, ישבנו על הבמה, ובמהלך הטקס היו ברכות של אישים שונים, כולל, אם אני זוכרת נכון, כולל של הרב הראשי לישראל, שהיה אז הרב ישראל לאו. הוקרנו סרטונים, הכל הובא במוזיקה ובנגינה מאוד מעשיר. הכל היה מאוד מעשיר והוסיף ככה נופך תרבותי לאירוע. וכל אחד מאיתנו נקרא למרכז הבמה, ועל מנת לקבל את התעודה, אז אחד מחברי הוועדה, שגם הם ישבו על הבמה, דיבר בשבח מקבל התעודה, ואז מסר את התעודה הזאת, שבא להוקיר ולהעריך את העבודה במהלך השנים בחינוך הדתי. זאת ההזדמנות שלי להוסיף ולומר, כשאני דיברתי על הקמת בית הספר הדתי בדימונה, על אותו מדבר שהגענו אליו כשנשלחנו למקום, במדבר גם מבחינה פיזית וגם מבחינה רוחנית, כי לא היה עוד שום דבר במקום שהצביע שאי פעם יהיה בו חינוך דתי לתפארת. כשאנחנו פתחנו את בית הספר הדתי, כשהקמנו את בית הספר הדתי בדימונה, חברתי דבורה, זיכרונה לברכה, ואני, אז הייתה לנו תקווה שברבות הימים בית הספר יגדל ויהיו בו אולי 100 תלמידים, אולי 150 תלמידים, כי כשאנחנו פתחנו את בית הספר, בכל כיתה היו מספר קטן של תלמידים, והיינו מאחדים כיתות כשלימדנו שם כשלימדנו את הילדים. וכשהיום אני רואה את ההתפתחות האדירה של החינוך הדתי, יחד עם התפתחות העיר, אבל לא, שום דבר לא מובן מאליו.
יש שם אולפנה לתפארת, יש שם ישיבה גבוהה בדימונה, שעד כמה שאני שומעת אפילו כדי להתקבל אליה צריך, הבחורים צריכים להוכיח שהם אכן מתאימים למקום, הרמה גבוהה. ואם הזכרנו את כפר ירוחם, שהיינו מסיעים את התלמידים אלינו, אז גם שם החינוך הדתי משגשג, וכמו שאמרתי, בין השאר יש שם ישיבה גבוהה, שגם תלמידים מהכפר שלנו, מכפר הרועה, גם הם יורדים דרומה כדי ללמוד תורה. אני אספר על ההתפתחות המקצועית שלי שבעצם מלווה אותי במהלך כל השנים. לאחר שנתיים בהוראה באליכין, עשיתי במהלכם גם תעודת הוראה אקסטרנית, על מנת שאני אוכל להיכנס למערכת, וכעבור שנתיים מנהל בית הספר כאן, שהיה אז שמואל אורבך, רצה שגם גלילה וגם אני שנעבור לעבוד בכפר הרועה בשנת 1960. ואכן עברנו, קיבלתי כיתה ו', אני חושב שהיו בכיתה 42 תלמידים, והתחלתי, איך אומרים, לשחות בים הגדול של עולם החינוך. אני חושב שעבדתי עם הכיתה הזאת 3 שנים, ובמהלכם הם גדלו ואני גדלתי יחד איתם. היו לנו פה ושם קצת בעיות עם המנהל, כי בתקופה הזאת הייתי גם אחד השחקנים בקבוצת כדורעף שהיה לנו, ושיחקנו בליגה א', אז כמובן שבהפסקות הייתי גם משחק עם הבנים, גם עם הבנות הייתי משחק כדורעף, ובצלצול תמיד רוצים עוד רגע, והמנהל היה מגרש אותנו חזרה לכיתות, אבל מערכת היחסים שלי עם התלמידים היה באמת, המערכת הייתה מערכת של אנחנו ביחד לומדים ומתקדמים. היו ככה כמה סיטואציות, לא הייתי אומר מביכות, אבל ככה מורכבות, כי אני בן הדור השני למייסדי הכפר. בכיתה שלי היו עדיין 2 או 3 ילדים בני הדור הראשון. כך שאני, הקטנצ'יק, הצעיר, צריך לעמוד מולם ולשמש כמורה שלהם. אבל אני חושב שהסתדרנו עם זה טוב מאוד. כעבור 2 בבית הספר כאן, בא אליי המפקח, שהיה בן שחר, בא אליי ואומר, תראה, בקיץ פותחים כנראה איזשהו קורס למשהו, לייעוץ, ליועצים, אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל ביקשו, אני צריך להציע ל2 מורים בטריטוריה שלי כמועמדים להתקבל לקורס הזה. אמרתי לו, אבל במה זה? הוא אומר, אני לא בדיוק יודע, יכול להיות שזה, או שזה יהיה קורס משהו בקיץ, או קצת יותר מזה. והייתי צריך לתת לו מיד תשובה. אמרתי לו, תן לי קצת לחשוב, להראות, בסדר, אני אתן לך 2 ימים. אחרי 2 ימים הוא התקשר ושאל, נו, אתה מקבל את זה? שאלתי אותו, למה
איך אומרים, למה דווקא אני? אז הוא אומר, המנהל המליץ עליך, דרך העבודה שלך עם התלמידים, ההתייחסות שלך, הרגישות שלך, מהנתונים שמתבקשים. אתה הולך או לא הולך? אמרתי לו, תראה, עקרונית, הוא קוטע אותי ואומר, עקרונות לא מעניינים אותי כרגע, אתה הולך או לא הולך? אמרתי, אני הולך, אבל לא ידעתי עדיין למה זה. כעבור זמן קצר קיבלתי הזמנה לראיון לקבלה לקורס באוניברסיטת תל אביב, וזה היה ככה משהו מאוד רציני, ועם מערכת ושאלות, וניסו ככה לטעות על קנקנים, מה שנקרא, והיה שם ראש בית הספר לחינוך, ומי שהיא גברת מלינובסקי, פסיכולוגית מתל אביב, שקיבלה על עצמה לרכז את הקורס. והסתבר שיש 3 קורסים כאלו נפתחים באוניברסיטה בירושלים, בתל אביב ובבר אילן, ומשום מה אני שובצתי בתל אביב, מכיוון שהיו הרבה מועמדים והיה קשה להתקבל, אז ככה זה היה אתגר, ואכן התקבלתי. היינו 20 מורים, רובם היו, אני חושב שאני הייתי הצעיר שבחבורה, כי היה לי סך הכל 4 שנות התנסות בבית הספר, אבל התוכנית הייתה 1.5 יום לימודים, כשדובר על קורס למורים יועצים שימשך 2, שם כבר קיבלנו קצת יותר רקע, והקורס הזה יכשיר יועצים חינוכיים לבתי ספר. במערכת עדיין לא ידעו איך לאכול את זה, אבל הקורס התחיל. למדנו פרקים מפסיכולוגיה, פרקים מחינוך, והייתה אווירה מאוד נעימה, כולל עבודה מעשית שעשינו בשירות הפסיכולוגי, והקורס הזה נמשך 2, והוא בשלב ראשון היה צריך להיות קורס לתעודה. למדתי בשנת 62-3, ו-64 נכנסתי כבר לעבוד כיועץ חינוכי בבית הספר שבו עבדתי, בית ספר כפר הרועה. זו הייתה השנה הראשונה שנכנסו יועצים לבתי ספר. ההגדרה הייתה יועצים לחינוך מיוחד ולהכוונה לבוגרי כיתות ח'. זאת הייתה ההגדרה הראשונית של התחום שלנו. זו הייתה פעם ראשונה בעצם שאני ככה התגלגלתי והשתובבתי בין כותלי האוניברסיטה. לפני כן עוד לא הייתי שם, אולי פה ושם באיזה סיור, וזה היה כשהאוניברסיטת תל אביב עדיין הייתה שם אני לא זוכר בדיוק, עוד לא הייתה בצפון תל אביב אלא בדרום, והיחסים בין המרצים והסטודנטים היו יחסים מאוד מאוד קרובים, כי היינו קבוצה מלוכדת שעובדת יחד. נכנסנו לעבוד עם הגדרה מאוד מאוד כללית, 2 לכיתה, ומה הדברים שאנחנו צריכים לעסוק בהם. נפגשנו כבר בשנה הזאת גם עם הנהלת החינוך הדתי והנהלת המשרד, כי הקורסים האלו הם לא היו מחולקים לפי ממלכתי, ממלכתי דתי. המורים היו מורים משני הסקטורים האלו,
וזאת הייתה השנה הראשונה. בסופה של השנה, או כבר במהלך השנה הזאת, עמדתי בלחצים מאוד גדולים של יוסקה שפירא, מנכ"ל בני עקיבא העולמית, לצאת לשליחות. אני לא אדבר כרגע על השליחות, אבל במהלך השנה הזאת נפגשנו והתלבטנו ונפגשנו עם אנשים שהיו בשליחות. עדיין זה היה לנו זר, משפחה צעירה עם ילדה אחת וכך הלאה. אבל לקראת סוף השנה החלטנו שאנחנו יוצאים, ועל הפרק הזה של החיים שלנו בשליחות באוסטרליה נדבר קצת, דיברנו בכנס מיוחד שהיה לנו לפני שבועיים, ושם גם תיארתי יותר מה עשינו. כך שאחרי השנתיים האלו קיבלתי תעודת מורה יועץ. ויצאנו. תעודת מורה יועץ עוד לא הייתה תעודה מודפסת אפילו, זה היה איזשהו מסמך שמאפשר לנו או מסמיך אותנו לעבוד במסגרת הזאת כמורים יועצים. ההדגשה הייתה יותר על מורים, אבל גם קצת על יועצים. ב-64, בשנה לאחר סיום הקורס, כיוון שכבר הרחתי קצת אוניברסיטה, כיוון שקצת הכרתי קצת מה קורה, מה עושים, מה לומדים, התחלתי במקביל ללמוד פסיכולוגיה. כלומר, להמשיך אחרי הקורס במחלקה לפסיכולוגיה, ואפילו הייתי צריך לקחת מקצוע שני, וכיוון שלא היה מה שרציתי, חשבתי אולי על גיאוגרפיה, אבל זה לא היה. אז למדתי תנ"ך קצת, כי צריך היה לקחת שני דברים. אמרתי, תנ"ך אף פעם לא מזיק, למרות שלא ראיתי את עצמי ממשיך בזה. אז שנה למדתי בקורס, במגמה לפסיכולוגיה. אני חושב שעשיתי יותר ממחצית הקורסים שצריך לעבור. ונסענו, חזרנו אחרי 3 שנים, בקיץ 1967, אחרי מלחמת 6 הימים, וחזרנו, כיוון שהיה לנו חופשה מוכרת, חזרנו לבית הספר בכפר הרועה. קיבלתי שוב כיתה לחינוך, וגם כמה שעות, אני חושב שהיה אולי 6 או 8 שעות כיועץ, כמורה יועץ, ובאותה שנה במשרד החינוך התבשלה התוכנית לשינוי מבנה מערכת החינוך מ8 שנים יסודי ו4 על יסודי, ל6 שנים יסודי, 3 שנים חטיבה ו3 שנים חטיבה עליונה. והיו הרבה ועדות שעסקו בנושא הזה, בהגדרת התפקידים במסגרת החדשה בחטיבת הביניים, וב-69, נפתחו 7 חטיבות ביניים ראשונות בארץ, מהם היו 4 ממלכתי דתי, אחת מהן הייתה בעכו. ומכיוון שלמשרד, להנהלת המשרד, היה מאוד מאוד חשוב שחטיבות הביניים תיפתחנה בצורה טובה ונכונה על פי המסמכים שגובשו, רצו שבכל אחת מ7 החטיבות יהיה יועץ חינוכי. ומכיוון שמצפון לכפר הרועה לא היה אף
יועץ חינוכי דתי, שעובד בממלכתי דתי, פנו אליי מהנהלת החינוך הדתי ואמרו, פותחים חטיבת ביניים ממלכתי דתי בעכו, ואנחנו חייבים לשבץ יועץ במערכת הזאת, ואנחנו פונים אליך. לך יש ניסיון יותר מאשר לאחרים, ואנחנו חושבים שאתה גם מתאים לזה. אמרתי להם, אבל אני גר בכפר הרועה, איך אני מסתדר עם עכו? אמרו, אתה תסתדר, יש רכבת, ובשנה שלאחר מכן גם קניתי איזה רכב משומש. בסוף אחרי לבטים קיבלתי את התפקיד, בעיקר בגלל העובדה שחשתי שיש כאן איזו דרך של קידום, של שותפות במערכת חדשה שנוצרת, ואני יכול לקחת בה חלק. קיבלתי על עצמי את התפקיד, ואכן קלטנו כיתות בוגרי ו' לחטיבת הביניים שהוקמה בבית ספר קנדי בעכו. אני חושב שההחלטה לקבל את התפקיד הייתה מאוד נכונה מבחינת ההתפתחות המקצועית שלי, כי כיוון שזו הייתה השנה הראשונה של חטיבות הביניים, היינו 7 יועצים מכל הארץ שנכנסו לתפקיד. ישבנו פעם בחודש עם הנהלת משרד החינוך ועם המפקח הארצי שהתמנה על חטיבות הביניים, על מנת שנוכל לתת מידע שוטף מה קורה בחטיבות הביניים ומה הגדרת התפקיד של היועץ שצריכה להיות מעבר למסמכים הראשוניים שגובשו לפני שהעסק הולך. למה אני אומר שזו הייתה החלטה נכונה? כי זה נתן לי אפשרות להכיר את הנהלת המשרד ולהם גם להכיר אותי, והייתי מבין הצוות שבנה את התפקיד בחטיבת הביניים. 3 שנים נסעתי יומיים, שנה אחת 3 ימים, שנתיים יומיים בשבוע לעכו, ובאותה תקופה קרה עוד משהו מבחינת ההתפתחות המקצועית שלי. כשחזרנו מאוסטרליה לקראת שנת הלימודים ב-68, בינתיים הקורס למורים יועצים שעברתי הפך להיות לקורס למקצוע אחד לתואר ראשון ל-BA באוניברסיטה. הייתי צריך עוד להשלים משהו, קורס אחד, אבל הוא יצא מפסיכולוגיה ונרשם כקורס בחינוך. ומכיוון שכבר היה לי שנה אחת לימודים במגמת הפסיכולוגיה, אמרתי, אז נשלים. היה לי מקצוע אחד, ייעוץ חינוכי לתואר ראשון, וב-68 לקחתי כל הקורסים שרק יכולתי, והייתה שם גם מזכירה שמאוד מאוד הלכה לקראתי מבחינת האפשרויות, כמובן שהאקדמיה מאפשרת. ובאותה שנה ב-68 השלמתי את כל הקורסים לפסיכולוגיה, נסעתי 1.5 יום ללימודים, השלמתי
פרט לעבודה סמינריונית שנשארה לשנת 69. כשסיימתי את התואר הראשון, כבר הייתי ככה די שתול שם באוניברסיטת תל אביב, והכרתי היטב את המערכת, והיה לי עוד חבר שעבד יחד איתי, גם הוא יועץ חינוכי, שלמדנו יחד ב-68 לפסיכולוגיה, ויחד התלבטנו אם להמשיך ובמה להמשיך. שנינו חשבנו שכדאי להמשיך שני. התלבטתי האם להמשיך בפסיכולוגיה או להמשיך בחינוך. והשיקולים היו לפסיכולוגיה, היה מחייב אותי להפחית מהעבודה בהוראה, בחינוך, ולשבת יותר באוניברסיטה, בעוד שבאותה שנה כבר קיבלתי תפקיד של מפקח על יועצים במחוז הצפון וחיפה בשליש משרה. כך שהייתי כבר שתול טוב במערכת, וכנראה שגם מטבעי אני נוטה יותר לעבוד בשטח עם האנשים מאשר לשבת באוניברסיטה, ואחר כך אולי גם לעבוד כפסיכולוג קליני בחדר סגור וכך הלאה. כך שהשלמתי, לא השלמתי, אלא נרשמתי ולמדתי שנתיים לתואר שני בייעוץ חינוכי. שנה שלישית השלמתי עבודות סמינריוניות, והתחלתי את עבודת התזה שלי. עבודת התזה, זה מעניין, אני הייתי כבר אז בפיקוח בשפי, בשנת 71, הייתי בפיקוח בשפי, כך שהכרתי את מנהל השירות הפסיכולוגי שהיה אז, והוא עבד גם כמרצה במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה בירושלים, והוא הציע לי להצטרף למחקר מאוד גדול בתחום הייעוץ שהוא עושה, והוא ישמש כמדריך שלי לתזה. ובאוניברסיטה בתל אביב אישרו את זה, והנושא היה קשור גם לפסיכולוגיה התנהגותית וכך הלאה. אז נוצר מצב שאת הקורס של התזה, סמינר התזה, עשיתי באוניברסיטת תל אביב. המנחה שלי היה מאוניברסיטת ירושלים, והקורא השני היה מדוקטור יואל גולדברג מאוניברסיטת בר אילן. אני עשיתי את עיקר העבודה, את עבודת המחקר, את המחקר שדה. לא השלמתי את הדברים בשנה הזאת, אחר כך ב-73, כשפרצה מלחמת יום כיפור, העבודה שלי נדחתה בשנה, העבודה על התזה, משום שחצי שנה מיום כיפור בצהריים שבאו לגיוס, ועד ערב פסח שהשתחררתי, כמובן שלא הייתי לא באוניברסיטה ולא במערכת החינוך. השתחררנו בפסח לחודש, חודש וחצי, ואחר כך לקראת שבועות שוב גויסנו לחודש, כך שהשנה הזאת הייתה בעצם שנת שירות צבאי ולא שנה בעבודה בחינוך. אבל כשחזרתי ב-64 סיימתי את כתיבת העבודה, ואפילו סיימתי את תואר שני בהצטיינות. אם אני אחזור לעבודה שלי, כן, לאחר 3 שנים
עברתי לעבוד גם במחוז חיפה כמפקח על יועצים. אמרתי שהקמתי את מערך הייעוץ במחוז חיפה צפון, כי לא היו יועצים. כשנכנסתי לעבודה, אני חושב שהיו לי 7 יועצים סך הכל, כל מחוז חיפה ומחוז הצפון, ואני הייתי צריך ללכת לאוניברסיטת בר אילן ותל אביב וירושלים על מנת לגייס בוגרים שיוכלו להתקבל ולעבוד, ושיבצתי בחטיבות הביניים וחלק גם בבתי הספר היסודיים, שיבצתי יועצים ועבדתי איתם בהדרכה. הייתי נוסע לפעמים אפילו עד קריית שמונה ובית שאן. כשהייתי נוסע לקריית שמונה, הייתי לן במלון בקריית שמונה על מנת שאני אוכל יום אחד להיות בבתי הספר בקריית שמונה ויום אחד בחצור, שגם שם הייתה חטיבת ביניים והיה בה יועץ. כך גם עשיתי כשנסעתי לבית שאן וליישובים בסביבה שם. כעבור כמה שנים בהדרגה הכנסתי לפיקוח עוד יועץ בכיר נוסף, והוא קיבל על עצמו את צפון המחוז, כל האזור של מעלות, שלומי, נהריה וגם עכו, בית שאן. כעבור 2 או 3 נוספות עזבתי את מחוז הצפון, נשארתי לעבוד במחוז חיפה, כי במחוז חיפה הייתי שתול היטב, והיה מאוד חשוב לי גם במסגרת שפ"י. שפ"י זה שירות פסיכולוגי ייעוצי, זאת הייתה המסגרת שהתפתחה במהלך השנים, ואני הייתי בהנהלת שפ"י, ייצגתי את מחוז הצפון וגם את החינוך הדתי. עכשיו, זה אפשר לי להיות כל הזמן בהנהלת השירות הפסיכולוגי באותו מקום, באותו מוקד, שבו הדברים התפתחו, והדברים התפתחו בהדרגה, אבל בקצב די מהיר. כלומר, זו הייתה מערכת די דינמית שבהדרגה כבשה, במרכאות, תחומים נוספים ואוכלוסיות נוספות במערכת החינוך. היה לנו גם בשפ"י מסגרת שנקראה מטבח. מה היה המטבח? מנהל שפ"י רצה שיהיו על ידו 2-3 אנשים שאיתם הוא יכול מה שנקרא לעשות חשיבה ראשונית וכך הלאה. אז לפחות פעם בחודש, יום אחד לפחות, מהבוקר עד לפנות ערב, הייתי נוסע לירושלים, ושם נפגש גם עם האחראים מטעם הנהלת משרד החינוך והנהלת שפ"י. כלומר, הדברים האלה אפשרו לי להיות כל הזמן, מה שנקרא, בחזית, כי אני הייתי, כפי שגם אמרתי, הייתי מהיועצים הראשונים שנכנסו למערכת החינוך, הייתי בין היועצים הראשונים שנכנסו לעבוד בחטיבת הביניים, ואחר כך גם בחטיבה העליונה. כשעזבתי את מחוז הצפון, נכנסתי לעבוד בבית ספר אלישבע חלקית, כלומר הייתי מפקח על יועצים במחוז חיפה צפון במשרה חלקית, ויתר המשרה שלי
בחטיבה העליונה בבית ספר אלישבע בפרדס חנה. אז כיוון שהייתי עם רגל אחת בתוך המערכת ועם רגל אחת בפיקוח, אז זה אפשר לי גם לראות דברים בגדול ולתרום שוב, להגדרה ברורה יותר ולפיתוח גם של תחומים, גם של נושאים ודרכי הכשרה ומתן סופרוויז'ן ליועצים. השירות הפסיכולוגי, דיברתי על ההתפתחות, אם אני מסתכל ויש לי עוד את הסיכום של השנה הראשונה שלי בעבודה כיועץ, היא הצטמצמה לחינוך מיוחד, כלומר הייתה כיתה של 6 תלמידים פה בכפר הרועה, והכוון כיתות התחומים האלו. סיבה אחת, כי לא הכירו דברים נוספים, ושם היו צרכים שהמערכת דרשה. וגם על מנת לא לגרום למתיחויות בתוך בתי הספר, כשמכניסים פתאום איזשהו גורם נוסף ורוצים שיהיו לו תחומי אחריות וכך הלאה. כשאני אומר תחומי אחריות, גם זה מהדברים שהתפתחו בכיוונים שונים. הרבה שנים דנו איפה מקומו של היועץ בבית הספר, מבחינת ההיררכיה שלו. כי יועץ הוא צריך להישאר בגדר של יועץ, אבל אנחנו רצינו שאת הערכים שהיועץ מביא איתו לבית הספר, שאפשר יהיה להחדיר אותם ולהכניס אותם למערכת. ולכן פיתחנו את המושג, יש סמכות פורמלית, וזה המנהל, ויש סמכות מקצועית. סמכות מקצועית, הכוונה שבתחומים שקשורים לעיסוק שלנו, אנחנו המומחים, ולכן חשוב שיקבלו את הדברים שאנחנו מציעים, את הדרכים שאנחנו הולכים איתם, את הנושאים שאנחנו רוצים להכניס לבתי הספר, ואני חושב שזה בהחלט עבד יפה. שנים ראשונות, כשהייתי צריך להכניס יועץ לבית ספר, כמפקח, כשהייתי צריך להכניס יועץ לבית ספר, ולא היו יועצים בכל בתי הספר, הייתי נפגש עם המנהל על מנת לבחון ולראות האם הוא בשל לקבל בעל תפקיד כזה, האם הוא יוכל לתת לו מקום וכך הלאה, ורק כשהייתי משוכנע שאכן זה כך, הכנסנו יועץ. מאוחר יותר, שעות הייעוץ נלקחו מסל השעות של בית הספר. כלומר, היועצים היו צריכים להוכיח את עצמם שכדאי לתת שעות ליועץ, ולא להוסיף עוד איזשהו מקצוע, עוד איזשהו חוג לתלמידים. והמציאות הראתה שלמרות שאין תקן צבוע בבית הספר לייעוץ, פרט אולי בחטיבה העליונה, כמעט כשאני עזבתי את מחוז חיפה, וכשעזבתי מאוחר יותר, כשפרשתי את מחוז המרכז, בכל בתי הספר שלי כמפקח היו יועצים. והיו יועצים טובים, כי הם בשלבים ראשונים, הם היו גם בעלי התואר האקדמי הבכיר יותר בבתי הספר. רוב המורים היו בוגרי סמינר, והיועץ בא כבר עם תואר אקדמי. וגם זה הפך להיות איזשהו אחד הפרמטרים להצגת
בית ספר כבית ספר מתקדם, שיש לו יועץ. מעניין שגם בחינוך המוכר שאינו רשמי, בחינוך הנקרא החרדי, אבל מוכר שאינו רשמי, בהדרגה הכנסנו יועצים חינוכיים, והמערכת לא רק קלטה אותם, אלא גם הייתה מציגה אותם כחלק מסממני ההתקדמות של המערכת. אם אני חושב על התחומים והנושאים שאנחנו פיתחנו, ואני אומר פיתחנו כי לא היו לפני כן, לא היו יועצים, לא היו תוכניות ייעוץ, לא היו תוכניות מניעה ולא היו תוכניות של התערבות. כל הדברים האלו היינו צריכים לפתח אותם. אז אם בשלב ראשון היועץ היה יועץ לחינוך מיוחד, לחינוך מיוחד הכוונה לסייע למספר קטן מאוד של תלמידים, ולבוגרי כיתות ח' בהדרגה, התפקיד היועץ הפך להיות היועץ, האוכלוסיות שלו זה כל אוכלוסיית התלמידים, כל אוכלוסיית המורים והמנהל. כלומר, היועץ, כששאלו אותי איפה ממוקם היועץ בהיררכיה, אמרתי, היועץ ממוקם, יש איזשהו קו מהמנהל, או יש מקומות שהשרת, מהתפקיד הבכיר בבית הספר, עד לתפקיד ההיררכיה פחות חשוב, והיועץ נמצא על קו במקביל לכולם. כלומר, אין לו, כפי שאמרתי, סמכויות פורמליות, אבל יש לו בהחלט סמכויות ייעוציות. היינו חייבים להביא את היועצים לרמה מקצועית גבוהה, כפי שכבר גם אמרתי, כי הם היו צריכים ליצור את הסטטוס שלהם ואת המקום שלהם במערכת בעצמם. וברוך השם, הדברים אכן קרו. נושאים שהיו חדשים, וכולם היו חדשים. כל מה שקשור למצבי לחץ, למשל, נושא שהמערכת לא טיפלה בו בכלל. כשאני מדבר על מצבי לחץ, אני מדבר על מצבי לחץ שהמערכת נכנסת באופן טבעי, קוראים חס ושלום אסונות, וצריך להתייחס אליהם. אסונות או שקורים במדינה, אם זה מלחמה, או בבית הספר, חס ושלום פטירה של מישהו וכך הלאה, צריך להתייחס לזה. לא הייתה דרך מסודרת, מקצועית, להתייחס לדברים האלו. אז כל הנושא של מצבי לחץ, ואני אגיד לזה עוד מעט יותר, כל התחום של מצבי לחץ, של הכנת תלמידים להתמודדות, וגם יכולת של מערכת להתערב חס ושלום כשקורה משהו, דבר שתחילה הייתה התנגדות, כי בבתי הספר צריך ללמוד ולא לעסוק בדברים כאלו. אבל בהדרגה הבינו וקיבלו שעל מנת ללמוד צריך להתמודד עם כל הדברים שמפריעים ומונעים מלמידה, וכשאנחנו בבית ספר צריך לטפל לא רק בלמידה, אלא גם בהתפתחות האישית והרגשית של התלמידים. אז הזכרתי את מצבי לחץ שהתפתחו הרבה תוכניות, ובהדרגה תוכניות נוספות. הכנו תוכניות לטלוויזיה הלימודית, כשבכל כיתות חטיבות הביניים, בשעה מסוימת, שעה בשבוע, למדו את התוכנית שלנו שעסקה בנושאים שהזכרתי אותם. נושאים נוספים שנכנסו,
שפיתחנו זה מניעת התמכרויות. התמכרויות בתחום הסמים, והיה מאוד קשה להכניס, כי הייתה התעלמות מהנושא. כשבאנו לדבר עם מנהל, אצלי זה לא נמצא, לא בבית ספרי. ורק כאשר היו מקרים, ובהדרגה המפקחים הכוללים והנהלת המשרד ראתה שזה צורך אמיתי, לא רק לבתי ספר מאוכלוסיות סוציו-אקונומיות נמוכות יותר, אלא אולי אפילו יותר בבתי ספר שנקראו יוקרתיים, כך שבהדרגה הוכנסו תוכניות מניעה להתמכרויות, אבל זה לא רק לסמים, אלא גם לאלכוהול, וגם בשנים האחרונות אפילו גם להתמכרויות לטלוויזיה ודברים מהסוג הזה. תוכניות למניעת התאבדויות, תוכניות לחינוך לחיי משפחה. אני אומר חינוך לחיי משפחה, במשרד זה שם אחר, שם זה חינוך מיני. בחינוך הדתי לא רצו בשום פנים ואופן לקבל את המושג הזה, והם ידעו שתחום המיניות קיים גם בחינוך הדתי, אבל זה דברים שהצנעה יפה להם. ושוב, רק אשר קרו פה ושם מקרים גם בחינוך הדתי, ואנחנו יודעים שהבעיות והיצרים והתופעות האלו קיימות בכל חברה ובכל מסגרת, פיתחנו תוכניות אבל מתאימות לחינוך הדתי. פיתחנו תוכניות כישורי חיים מכיתה א' עד כיתה י"ב בכל הנושאים, כאשר בחינוך הדתי אנחנו, אם זה נושא כמו חינוך מיני, עשינו פרק בפני עצמו לחינוך הממלכתי דתי, וקראנו לו חינוך לחיי משפחה, אבל במסגרת הזאת הכנסנו גם את כל הדברים שקשורים לפני שמגיעים למשפחה. האמת היא שהנושאים הרגישים, גם בחינוך הרגיל קשה היה להכניס אותם בתחילה, אבל תמיד בחינוך הממלכתי דברים נכנסים קצת לפני החינוך הממלכתי דתי, ובחינוך המוכר שאינו רשמי זה נכנס קצת אחרי החינוך הממלכתי דתי. כאשר כל הנושאים האלו, למשל חינוך משפחה, ישבנו גם עם רבנים, ישבנו עם פסיכולוגים, על מנת להגדיר ולראות באמת מהם הצרכים הייחודיים שלנו כחינוך דתי. ב-18 השנים האחרונות שעבדתי במשרד עד פרישתי, נשארתי לעבוד שליש משרה במחוז חיפה, כי לא רצו לשחרר אותי שם, וגם לי היה טוב שם, כי עבדתי בתיאום מלא, לא רק עם המפקחת גלילה, המפקחת כוללת גלילה, אלא גם עם המפקחים הכוללים האחרים, ועם המחמד, המפקח המחוזי. כלומר, היה לי שם, הזכרתי קודם, לא סמכות פורמלית, אבל סמכות מקצועית, שבהחלט נעזרו בה, ויכולתי לתרום את חלקי. אז נשארתי שליש משרה יומיים במחוז חיפה, ושני שליש משרה בחלק הצפוני של מחוז המרכז. חלק הצפוני של מחוז המרכז הוא אומר מפתח תקווה צפונה וכל אזור השומרון. אני מזכיר ואומר כל מחוז השומרון, כי בשנים האלה הקדשתי גם הרבה מאוד זמן
מרץ ואנרגיות על מנת לסייע לבתי הספר וגם לרשויות המקומיות בתקופת האינתיפאדה הראשונה שהייתה וגם לאחריה. כיוון שבכל בתי הספר יש יועצים חינוכיים, נושא מצבי הלחץ הוא בתחום אחריותם, וזה היה הנושא היחיד כמעט שמשרד החינוך, הנהלת משרד החינוך קבעה שזה בתחום אחריות היועץ. נושאים אחרים, היועץ משתלב, מתקשר, תורם, מצבי לחץ באחריותו. פיתחנו בשפ"י תוכניות התערבות והעברנו ליועצים הרבה מאוד השתלמויות, כי יועצים יכולים לפעול בבית הספר רק כאשר הם עברו איזשהו תהליך של התמודדות, ואנחנו המכשירים, היועצים הבכירים, כלומר המפקחים על היועצים, היינו צריכים גם אנחנו ללמוד את הנושא כדי שאנחנו נוכל להעשיר ולהכין את היועצים. אני חושב שבתחום הזה מאוד הצלחנו באופן כללי, ואני יודע מתוך הניסיון שחס ושלום כשקרו איזה שהם אירועים קשים באחד מבתי הספר, לא רק בשומרון, היועצים היו ראשונים שעבדו עם המורים. המורים קיבלו כבר לפני כן גם איזושהי הכשרה, כך שכל מורה שנכנס בבוקר לכיתה, הוא לא פתח את הספר ואמר איפה, באיזה דף אנחנו נמצאים או באיזה תרגילי חשבון עשינו, אלא הוא את השיעור הראשון תמיד הקדיש קצת לאפשר לתלמידים לשאול שאלות, לתאר את התחושות, רגשות שלהם, מה שקורה בבית וכך הלאה. והמערכת קלטה את זה. הקדשתי בתקופת האינתיפאדה וגם אחריה הרבה מאוד זמן, וביקרתי בכל המקומות שקרו אירועים קשים. הייתי נוסע, היו באים לקחת אותי, הייתי נוסע עד ברקן, ומשם לנסוע לאלון מורה, אז היו רכבים ממוגנים, אבל הגעתי לכל מקום שקרה איזשהו אירוע קשה, אירוע חמור, ותמיד הייתי יושב עם צוות, קודם כל עם ההנהלה, ואחר כך עם כל צוות המורים, וזו הייתה כאין פתיחה לעבודה שאחר כך היועץ בשעות שלאחר מכן, או בימים שלאחר מכן, יכול היה גם לעבוד בכיתות ולעבוד עם המחנכים. כיוון שאני מדבר על העבודה שלנו בנושא הזה, או בתחום הזה של מצבי לחץ של התמודדות, גם לקראת פינוי גוש קטיף, ולפני כן, בתקופות הקשות, שהיו שם קשות מבחינת הפיגועים, את המורה שנהרגה בדרך, שנרצחה בדרך, היו תלמידים שחוו אירועים קשים, כך שהגעתי גם לשם, למרות שזה לא היה תחום הפיקוח שלי, אבל חשבנו שאנחנו צריכים מה שנקרא לתגבר כוחות. אני זוכר אירוע אחד לאחר שנהרגה מורה,
והיישובים וגם בתי הספר היו במצבים די קשים. אני הייתי מפקח על יועצים גם באולפנה בפרדס חנה, והיו בנות מגוש קטיף שלמדו שם. והם באו למנהל שלהם, באו למנהל האולפנה, לרב צוהר. אני רואה שגם אני נכנסתי קצת ללחץ. לרב צוהר באו ואמרו, אנחנו לא יכולות לשבת כאן בשקט, כשהמשפחות שלנו נמצאות שם כל הזמן בלחץ. תאמתי איתו, לקחנו את הבנות מגוש קטיף עם הרב צוהר ואיתי, ונפגשנו עם הורי התלמידות בגוש קטיף, באחד היישובים שם. ועשיתי להורים איזושהי סדנת התמודדות, כשהבנות היו שותפות לזה. אני זוכר, כששאלתי אותם, ככה תוך כדי שיחה ובמהלך הסדנה, שאלתי אותם, מה נותן לכם כוח להמשיך ולשבת פה? אני חושב שהיו איזה 5 דברים, 5 תשובות או 5 דברים שהם הזכירו. אני חושב שהדבר הראשון היה משהו קצת יותר כללי של משמעות. אנחנו מרגישות שיש לנו שליחות לגור במקום הזה. אנחנו מרגישות, אם אמרתי שליחות, אנחנו שליחות של עם ישראל להיות כאן. ושליח צריך למלא את השליחות שלו. אחר כך הם דיברו על כך שאחד דבר נוסף שמאוד עוזר להם זה הלכידות של היישוב. היישוב כולו מלוכד, ואיש לרעהו יאמר חזק, מה שנקרא, למרות שהפסוק הזה לקוח מעשיית הפסל, אבל זה מה שתיאר את המצב שלהם. האחד מחזק את השני. הם דיברו גם על דבר שעוזר, שאלתי אותם, למה אתם ממשיכים לשלוח לחוגים? זה ודאי לא הכרחי. אז אמרו, זה הכרחי כי זו שמירה על שגרה. ושגרה זה כוח שמוסיף לנו את האפשרות לעשות את זה. היו ודאי עוד דברים, אבל זה ככה מהדברים שאני זוכר כרגע, זה כבר עברו כמה שנים מאז, אבל מדברים שקשורים לתחום הזה של מצבי לחץ. כיוון שבשנים ההם הקדשנו באמת הרבה זמן לעניין הזה, אז אני זוכר דוגמה נוספת, כשהיו 2 תלמידות מקדומים, מחטיבת בית הספר השש-שנתי בקדומים, נהרגו בפיגוע בקרני שומרון, וזה היה 2 שבועות לפני פורים, ככה בראש חודש אדר. זו הייתה מכה קשה מאוד לכל המערכת, לתלמידות, למורות, להנהלה. והתלמידות, אני ישבתי איתם, עם היועצות כמובן, והיו שם יועצות מעולות, שהיו מקובלות ומאוד מאוד סייעו בשלבים האלו. ועלתה מיד השאלה כבר למחרת או אחרי יומיים, וגם המורות וגם התלמידים התחלקו. חלק אמרו לבטל את מסיבת פורים, וחלק אמרו דווקא אנחנו חייבים להמשיך ולעשות את הדברים האלו. וכשישבתי עם המורים, עם המורות בעיקר,
ממש אלו שחשבו שצריך להפסיק את הכל, לא הבינו איך האחרות חושבות שהוא צריך להמשיך. והאחרות הסתכלו עליהם ואמרו, איך אפשר להפסיק את השגרה שהיא זו שמאפשרת לנו להתמודד, לא ניתן להם. אמרנו, בואו נתייעץ עם הרב אבינר. והתייעצנו עם הרב אבינר, והוא שלח איגרת לתלמידות. איגרת יוצאת מן הכלל, שבה הוא על פי השלבים, שלבי התמודדות במצבי לחץ, הבהיר שהמצב קשה וכולי וכולי, וקשה לכל אחד, וזה מובן, אבל מצד שני אתן שליחות, אתן לא עושות את הדברים על מנת לשמוח, אתן עושות, אתן לא עושות כי אתן שמחות, אלא כי אתן מצוות לשמוח. והשמחה לקיום הצו הזה, זה התפקיד שלכם בעת הזאת. אני זוכר, השתמשתי אחר כך במכתב הזה גם באירועים אחרים, כי ידעתי שדברים שאני אומר, אז אני אומר, או דברים שאומר הפסיכולוג, אומר הפסיכולוג, אבל כשרב אומר את הדברים האלו, זה נותן להם עוד מימד. הקדשתי עכשיו ככה בתיאור הדברים די הרבה לנושא הזה של התמודדות מצבי לחץ, כי באמת, קודם כל כי אני הייתי אחראי עליו. כי הקמנו באותה תקופה, באינתיפאדה הראשונה וגם קצת לפני כן, כבר מודלים של צלח, צוות לשעת חירום, שלא היה ביישובים. ואנחנו הקמנו גם צוות התמודדות עם מצבי לחץ בשומרון, ושם פיתחנו את כל המודלים שהיישובים אחר כך קיבלו על עצמם, והיום המודלים האלו מקובלים לא רק בשומרון אלא בכל יישוב ויישוב יש צוות לשעת חירום שבנוי על פי המודל שפיתחנו באותם זמנים. אני אעבור לעוד היבט אחד, אני חושב שהיה חשוב בעבודה שלי. כשגלילה תיארה את העבודה שלה עם המורים ועם המנהלים, היא תיארה את ערך השיתופיות שהנחה אותה ושאפשר לה להגיע לאן שהיא רוצה ולעשות את מה שהיא חושבת שצריך, כמובן ביחד איתם. זו הייתה גם הגישה שלי. אני לא באתי כמפקח על מורים יועצים, אלא אם כן, כי זה בעצם בטרמינולוגיה של המשרד, אלא אם כן היה מנהל סורר שהיה צריך לעשות איזשהם דברים בבית הספר על מנת לבוא גם עם סמכות פורמלית. אבל עם היועצים אנחנו קראנו לעצמנו יועץ בכיר. יועץ בכיר. כלומר, אנחנו כחלק מהחבורה, אבל אנחנו הבכירים, ולכן אנחנו אחראים ועושים ובונים ומפתחים. אז זאת הייתה גם דרך העבודה שלי, וזאת הייתה גם, כיוון שהיה לי הרבה מאוד בתי ספר, הרבה מאוד יועצים, חצי מחוז המרכז וכל מחוז חיפה, אני פיתחתי דרך עבודה שאפשרה לי להשיג את מה שאני רוצה בתנאים האלו, והיה לי צוות של מדריכות, של יועצות טובות מאוד, שגם נתנו להם השתלמויות מיוחדות, והמדריכות האלו, צוות המדריכות, הייתי נפגש איתם אחת לחודש, והן היו נפגשות, כל אחת עם קבוצה של יועצים, יועצות ברשות מקומית אחת,
נתניה, היו נפגשים עם המדריכה שלהם, יועצי רעננה עם המדריכה שלהם, וככה היו לי במחוז המרכז לבד, אני חושב איזה 7 מדריכות שהיה להם יום הדרכה אחד, שגם את ימי הדרכה הייתי צריך הרבה ללחוץ, על מנת לקבל את הימים האלו, אבל זה אפשר לי להגיע לכל היועצים, גם אם לא יכולתי להגיע אליהם פיזית. אל כל היועצים הייתי מגיע 3 או 4 פעמים בשנה, בנוסף להשתלמויות הקיץ, כי עשינו גם במהלך השנה הרבה מאוד השתלמויות, בכל התחומים שהזכרתי קודם, ועוד תחומים נוספים, כולל גם, לא הזכרתי את התחום של הזהות הדתית, אמונה, וכל הדברים האלו הם קשורים לשלבים ההתפתחותיים של התלמידים. אם זה שייך לשלבים ההתפתחותיים, אנחנו צריכים לראות איך מפתחים אותם. אז היו לנו הרבה השתלמויות במהלך השנה בכל אזור ואזור. היו השתלמויות משותפות לחינוך הממלכתי, ממלכתי דתי ברשויות מקומיות, כמו מצבי לחץ או התאבדויות, דברים שהם במידה רבה משותפים, ואז היינו רק מכניסים איזה פרק או תוספת, והיו השתלמויות ייחודיות רק לחינוך הדתי בכל הנושאים הייחודיים לנו. אני חושב עד שפרשתי משנת 64, שבה נכנסתי לעבודה, עד 2003, כמה 40 או 50 שנה, אני חושב 50 שנה, שהייתי כולי שתול בשפ"י. פיתחתי והתפתחתי הכל כמכלול, ואני התפתחתי ואני פיתחתי ותרמתי, ועד היום, 17 שנים אחרי שכבר התפטרתי מהעבודה הפורמלית במשרד החינוך, עדיין יש לי קשר טוב גם עם המדריכות שעבדו איתי וגם עם חלק מהיועצים שהיו שם. אם אני ממשיך וככה סוקר את העבודה המקצועית שלי, אז בחלק מן השנים, כמעל 10 שנים, כשהייתי מפקח על יועצים, עבדתי גם באוניברסיטת בר אילן, פעם בשבוע אחר הצהריים, יותר אסור היה לעבוד, פעם בשבוע אחר הצהריים נתתי 2 קבוצות פרקטיקום ליועצים חינוכיים. המסגרת של פרקטיקום אומרת שהיועצים, הסטודנטים, שוהים יום בשבוע במלווים יועץ מן השטח, ופעם בשבוע נפגשת קבוצה לסדנה, שבה עוסקים בכל הנושאים הייעוציים שהיועצים פגשו בבתי הספר, דברים שהם רוצים לתת, שאחרים ילמדו מהם, ודברים שלומדים ללמוד, לא ללמד ממה שרואים. תודה רבה, הנה אשתי רוצה שקולי יהיה צלול, אתה מחולם שהכל נהיה בדברו. אז כמעט, זוכר 12 או 13 שנים,
פעם בשבוע אחר הצהריים, נסעתי לאוניברסיטת בר אילן והייתי חלק מהמגמה ממחלקת החינוך, מהמגמה לייעוץ חינוכי שם. וזה אפשר לי גם להיות קשור לפן האקדמי שבעבודה שלנו, וגם לקשר עם העבודה בשטח. כשפרשתי בשנת 2003, הכרתי את פרופסור פישרמן, שעבד במכללת אורות, והוא הציע לי במשותף לפתוח מגמת ייעוץ חינוכי במגזר החרדי, במגזר של ש"ס, מחלקת החינוך של ש"ס. ופתחנו מגמת ייעוץ חינוכי לגברים במכללה של ש"ס בבני ברק, אבל כיוון שרצינו שזה יהיה אקדמי, אז זו הייתה כאין שלוחה של מכללת אורות. כלומר, כל הלימודים היו במכללה בבני ברק, מכללה של ש"ס, אבל את התואר, את העבודה הסמינריונית ואת המחויבויות, בחינות הם עשו במסגרת מכללת אורות. עכשיו, היו 2 מחזורים, להם זה היה לא פשוט, גם לי לא היה פשוט, נכנסים מורים ותיקים, עם זקנים ארוכים, מגבעות, כמובן שכולם רק בחולצות לבנות, והם יושבים וכל אחד עם שיטות ההוראה שלו והדרכים שלו. כשאחד בשיעור הראשון בא ואומר, אני בא ללמוד ייעוץ, אבל אני כבר יועץ, על הדלת שלי בחדר כתוב יועץ חינוכי, אין חוק ייעוץ, כל אחד יכול לכתוב. אבל יחד עם זה, או למרות הקשיים האלו, או הצרכים המיוחדים שהיה להם, 2 מחזורים, סיימו את הלימודים וקיבלו ייעוץ, קיבלו מי שהשלים את כל המחויבויות שלו. יש כאלו שהסטטיסטיקה לא אפשרה להם בשום פנים ואופן לסיים. גם אנגלית היו צריכים להשלים קצת, יש כאלו שזה לא התאים להם בכלל, אבל הייתה קבוצה שלמה מתוך ה-22 שהיו כל שנה, שהשלימו ונכנסו לעבוד כיועצים במגזר של ש"ס. זה לא היה פשוט, כי שם גם לא קיבלו בעלי תפקידים בזרועות פתוחות, אבל כמו בכל מקום, בהדרגה עבדנו גם קצת עם המנהלים במגזר הזה, ובהדרגה נכנסו יועצים. אחרי 2 המשרד לא הסכים יותר שיהיו שלוחות של מכללה במקום אחר, ולכן זה נסגר. אבל אז פרופסור שרגא פישרמן אמר לי, תבוא אלינו. באותה שנה פתחו מגמת ייעוץ חינוכי לתואר שני במכללת אורות. אמר לי, תבוא ותרכז את העבודה המעשית אצלנו. כיוון שזה בהחלט התאים לי, ואני חשתי שעדיין יש לי הרבה דברים שאני יכול למכור וחבל שלא. דבר נוסף שככה בהחלט מצא חן בעיניי, אני הייתי עוד קרוב לשטח והכרתי את המפקחים על היועצים, הכרתי את בתי הספר והכרתי גם את היועצים. היה לי יותר קל לעמוד בקשר איתם, לשבץ יועצים לעבודה מעשית ולעמוד בקשר עם כל המערכת הזאת. כך שנכנסתי, בשנה הראשונה, השנייה, הייתה לנו קבוצה אחת של 30 סטודנטיות. בהמשך, בהדרגה, נפתחה גם קבוצה לגברים, שלמדו בסופו של דבר
היום יש לנו שתי מערכות. יש מערכת רגילה של כ-80 סטודנטיות ו-25 סטודנטים בשנה, ועם שנתיים זה כ-200 פלוס, ויש מערכת מקבילה שפיתחנו למגזר החרדי, למוכר שאינו רשמי, ושם הם לומדים בנפרד, אבל את אותה תוכנית עם אותן מטלות, לומדים ביום אחר על מנת לאפשר להם ולרבנים שהם כפופים להם, שהם מערכת אחרת מכולם. והמכללה הייתה מוכנה לכך כי המחויבויות, המטלות, תנאי כניסה, קבלה, הכל שווה. אז שם יש כ-120 סטודנטיות בשנה, וכ-40 ולפעמים אפילו 50 סטודנטים גברים מהמגזר החרדי. אז כשבאים ללימודים, מי שיעמוד באזור שלהם יחשוב שנפתח כאן איזשהו כולל כזה, כי זאת האוכלוסייה. ההבדל בין הגברים במסגרת הרגילה והגברים כאן, שכולם אלה הולכים עם ציציות בחוץ ואלה עם ציציות בחוץ, אבל אלה שבמסגרת הרגילה, בחינוך הממלכתי דתי, הולכים עם כיפות סרוגות, וביום העצמאות, ימים כאלו הם קצת שונים. כך שהזכרתי את המכללה כי זה אפשר לי להמשיך בתחום, לעבור מתחום של קשר והדרכת יועצים בשטח לתחום ההדרכה וההכשרה של יועצים, ואני חושב שהיום המוצר הזה שנקרא יועץ חינוכי, הייתי גם כ5 שנים בתקופה הזאת שפרשתי, אחרי שפרשתי, הייתי סגן יושב ראש אגודת היועצים החינוכיים בארץ. במסגרת הזאת הוצאנו יומן עם אירועים המיוחדים ליועצים, ארגנו השתלמויות ליועצים, אבל מטעם אגודת היועצים עמדנו בקשר עם הנהלת המשרד בכל מה שקשור למסגרת עבודתם של יועצים, תנאי שכר וכו' וכו'. כך שזה נתן לי אפשרות לראות את שפי, אבל עם כובע אחר, עם כובע של אגודת היועצים החינוכיים. אפשר כמובן עוד להאריך ולהאריך, אבל אני חושב שלמנה הזאת זה יספיק. רק כמה תעודות. יש לי כאן תעודת הוקרה ממשרד החינוך. אני הזכרתי את התקופה הקשה בזמן האינתיפאדה הראשונה וגם כל התקופה שאחריה, ואנחנו היינו צוות של משרד החינוך, היינו 3, מפקחת כוללת, מפקחת על חינוך המיוחד ואני, שכצוות הפעלנו את כל אותם דברים שאני דיברתי עליהם, ובסופה של אותה שנה זכיתי, אם אפשר לקרוא לזה כך, ב3 תעודות. יש לי פה תעודת הוקרה, מדינת ישראל, משרד החינוך, תעודת הוקרה מוענקת לך מר גדעון קלר על זכייתך בפרס צוות מצטיין לשנת תשס"א 2001, בהערכה על מעורבותך, על יוזמתך
ועל מסירותך בשיפור השירות ובקידום מערכת החינוך. על החתום לימור לבנת, שרת החינוך, ורונית תירוש, המנהלת הכללית. זו תעודה אחת, וקיבלנו על זה, קיבלנו תעודה נוספת, תעודת עובד, זה עובד ישראל לתעודה כגדעון קלר, משרד החינוך, זכה בפרס המפעל כעובד מצטיין במבצע עובד ישראל לעידוד העבודה במשק, בייצור ובשירותים, בחסות שר האוצר, בהשתתפות הסתדרות העובדים הכללית, לשכת הארגונים הכלכליים, התעשיינים והמכון לפריון העבודה והייצור. זה משהו כללי כזה על עבודה באותה שנה. ותעודה נוספת, גם זה מדינת ישראל מנציבות שירות המדינה, תעודת עובד מעולה לשנת תשס"א, מוענקת למר גדעון קלר ממשרד החינוך כהוקרה והערכה על תרומתו לשירות המדינה במסגרת פרס לצוות מעולה. על החתום שמואל הולנדר, נציב שירות המדינה. כלומר זה נציבות שירות המדינה, משרד החינוך וכך הלאה. אלו שלושת התעודות שזכיתי בהם, ואני אומר זכיתי בהם כי באמת עשינו עבודה מאוד גדולה. יש לי תעודה נוספת, תעודה דומה קיבלה גם אמא, היא קיבלה את זה אני חושב שנתיים אחריי, בלי קשר לדברים, וזה מארגון המורים הדתיים בישראל, התעודת הוקרה והערכה ליקיר החינוך הדתי מר גדעון קלר, על עמלך המסור בחינוך ובהוראה בשדה החמ"ד ועל תרומתך בהעמדת דור ישרים מבורך לתורה ולתעודה. תלמידי טיפוחך, נפשות שהצבת, נתיבות שסללת על חיי תורה ומצוות, הם הערובה לחוסנו של העם ותפארתו, אות ומופת למפעל חייך. יעמדו לך זכויותיך ויקוים בך, עוד ינובון בשיבה דשנים ורענים יהיו. על החתום גדרי, ממלא מקום מזכ"ל הסתדרות המורים, שמריה בן צור, נשיא הארגון, ודוקטור ראובן ממו, יושב ראש הוועדה להענקת תואר יקיר החינוך הדתי. ותעודה נוספת שיש לי כאן, זה תעודה של פרס הייעוץ החינוכי. וזאת לי תעודה כי מר גדעון קלר זכה בפרס הייעוץ החינוכי על מפעל חיים לרגל 40 שנה לייסוד הייעוץ החינוכי. אנו שמחים להעניק את פרס הייעוץ על מפעל חיים לרגל 40 שנה לייעוץ החינוכי בישראל לחברנו גדעון קלר. גדעון הוא כמשל ל-40 שנות הייעוץ בישראל ונמנה בין מייסדי ומעצבי דרך הייעוץ בארץ. החל את עבודתו כיועץ במחזור ראשון, הוא פרש לאחר 40 שנות עבודה בתפקידים שונים, מהיותו יועץ בבתי ספר, מדריך ויועץ בכיר במחוזות צפון, חיפה ומרכז. כיועץ בכיר פיתח, קידם והעצים דורות של יועצים, מדריכים ואף לא מעט יועצים בכירים. היה שותף פעיל בפורום נציגי המחוזות של הייעוץ הבכיר וקידם בדרכו המיוחדת נושאים רבים. חוש ההומור שלו, ההערות המבריקות בזמן ובמקום צבעו את הישיבות הרבות של צוותי ההיגוי השונים והוסיפו רבות לדיונים ולאווירה הטובה. בהיותו יועץ דתי תרם רבות לגשר ולקשר בין המגזרים השונים. גדעון ערך את ביטאון היועצים הדתיים ואף פרסם מאמרים בשנתון הייעוץ החינוכי כמרצה באוניברסיטה ובמכללות בתחום הייעוץ.
פיתח והעמיק את הקשר בין האקדמיה לשדה. גדעון ליווה מאות אירועים חריגים ותרם את תרומתו הייחודית להתמודדות מצבי לחץ ומשבר. בדרכו הרגישה תמך, עודד ואף סייע לנפגעים רבים. השילוב בין הצד האמוני לצד המקצועי-טיפולי הביא לסיוע רב במצבים קשים. היה חבר פעיל במהות שבשומרון, ואף כתב מאמרים העוסקים בהתמודדות מצבי לחץ ומשבר. על כל אלה ועל היותו מופת ומורה דרך לעבודת היועץ, אנו מעניקים את פרס הייעוץ החינוכי לשנת תשס"ד. על החתום חברי ועדת הפרס, אגודת היועצים החינוכיים, יושב ראש כרמית כהן, סגן יושב ראש ראובן וכולי, מנכ"לית שיבולת, גברת יסמין וכולי, שפי, גברת ג'ודי בן עזרא וגברת אורית שני, י"ח באייר תשס"ד, 9 במאי 2004, שנה לאחר שפרשתי. אז עשינו הרבה. יש בוודאי רבים שעשו הרבה, אבל זה מה שאני צברתי, וזה מה שגם נשאר.